דוקטור מייקל אורן, שלום. שלום ורב. הציעו לך להיות שגריר ישראל בארצות הברית? לא הציעו לי, לא, עד עכשיו לא קיבלתי שום הצעה מאף מקור ממלכתי בארץ, אבל אני שמעתי שאני בין המועמדים. אז איך שומעים על דבר כזה? מי מספר כזה דבר? מספרים לי, ואני גם קורא לזה בעיתונות, אבל יש מועמדים אחרים, ועד עכשיו לא הוחלט סופית. יהיה, השגריר הבא. אם אתה השגריר הבא, זה תפקיד, אם מציעים לך את ההצעה הזו, זה דבר שאתה הולך עליו, אתה זונח את האקדמיה, את המחקר, את כל הדברים שאתה עוסק בהם? קודם כל, אני מאוד אשמח, מאוד כבד לייצג את מדינת ישראל, את ממשלת ישראל, את עם ישראל בארצות הברית, שהיא בת ברית הכי חשובה לישראל בעולם. אכן נכון, אני 30 שנה אני כותב היסטוריה, אני כותב על מדינאים והוגים אחרים, ואני רואה בזה גם לא רק כבוד גדול ואתגר גדול, גם הזדמנות להשתתף בהיסטוריה, בעשיית היסטוריה באופן פעיל יותר. אתה מדבר על הזדמנות, מהו האתגר מספר אחד היום ביחסי ישראל ארצות הברית לדעתך? ברור שהאתגר העצום למעשה הוא האיום האיראני, במיוחד התוכנית הגירון של ממשלת איראן ותמיכה האיראני בטרור הלבנוני והפלסטיני. ואלה אתגרים שניצבים לא רק מול ישראל, אלא גם מול מדינות אחרות באזור שלנו, בזה התיכון, וגם מול האמריקאים. מה ביחס יחסי ישראל ארצות הברית? כששר החוץ ליברמן נכנס לתפקיד, רבים אמרו, עלול להיות פה בקע, קרע בין ישראל לבין ארצות הברית. איך אתה רואה את זה? אני חושב שמערכת היחסים בין ארצות הברית וישראל הם יחסים אדוקים מאוד, מושרשים מאוד. מדובר על ברית היסטורית ובין בני ברית באופן טבעי תמיד יש לפעמים חילוקי דעות, אבל היחסים האלה מאוד מאוד חזקים, ואני חושב גם היום גם בעתיד בסוף של דבר נעשה את ההחלטות הקשות בצורה מוסכמת, משותפת ומאוד מאוד ידידותית. אתה יודע, במשך השנים שגריר ישראל בוושינגטון זה דמות שהיא מאוד קרובה לראש הממשלה באופן אישי. מה מערכת היחסים בינך לבין בנימין נתניהו? במשך השנים הכרנו אחד השני בכנסים, בפורומים אקדמיים למעשה. אנחנו שנינו ירושלמים, מכיר אותו גם ככה. ויצאנו לדבר במשך השנים. אני מדי פעם נמצא גם בארצות הברית, ואני פעיל מאוד בתדרוך קונגרס, אפילו בבית לבן תדרכתי פעמיים. אז תמיד שמחתי לעדכן את ראש הממשלה בפרשנות שלי על הנעשה בוושינגטון. אתה יודע, השגריר בוושינגטון הוא משרתם של שני אדונים, של ראש הממשלה ושל שר החוץ. שר החוץ ליברמן, כששמעת את ההצהרות שלו כשהוא נכנס לתפקיד, הרגשת בנוח? אני מרגיש בנוח זה אם התבקש לייצג מדינת ישראל, ממשלת ישראל, ממשלה שנבחרה בדרך דמוקרטי על ידי עם ישראל. הרגשתי מאוד נוח בתפקיד הזה. אז כשתשאל על אנפוליס, מה תגיד? אני אמלא את ההוראות והנחיות של הממשלה לגבי אנפוליס, לגבי כל הסכם בינלאומי, לגבי כל פורום בינלאומי. מייקל אורן, אם באמת תהיה שגריר, איך תרגיש כששר החוץ שלך מדבר שישראל לא מחויבת לתהליך אנפוליס? איפה זה מוצא אותך, הדיבורים האלה? קודם כל, שירתתי ממשלות ישראליות קודמות בעבר, בעלות דעות שונות, אם במשרד החוץ, אם במשרד הביטחון, אם במשרד ראש הממשלה אפילו, ובפעמים מצאתי דרך למצוא דרך לייצג את הממשלה הזאת ודעות שלה בכבוד. מעבר לזה, אני מאוד אתכבד לייצג את הממשלה הזאת, אשר נבחרה על ידי עם ישראל בצורה דמוקרטית. עכשיו, אם אתה צריך להגדיר את עצמך פוליטי, אתה יותר במרכז המפה הפוליטית, יותר בימין המפה הפוליטית, איפה אתה ממוקם? מאוד קשה להתפרג ככה בתוך קופסה של שמאל, ימין ומרכז, תלוי בסוגיה, בנושא. לכן, אני חושב, במשך השנים מצאתי דרך לייצג הרבה מאוד ממשלות ישראל, ואשמח וכבד לייצג את הממשלה הזאת. שתי מדינות לשני עמים? אם הממשלה הזאת תסכים לזה, אני אשמח לייצג את זה.
זאת אומרת, אתה באופן עקרוני, אין לך בעיה עם העיקרון הזה. קודם כל, אם זו ההחלטה של ממשלת ישראל הדמוקרטי, אני אתכבד להציג אותו ולקדם אותו. וזה אפשרי תחת ממשל אובמה להגיע למצב הזה? אני חושב אפשר להגיע לפתרונות, ובלי לפרט איזה פתרונות. אני חושב שממשלת ישראל הנוכחית, ראש הממשלה, אמר שהוא פרטנר רציני לשלום, ואני מאוד מאמין בו. אני חושב שיש בישראל, יש בן ברית אמריקאי שעומד ומוכן לעבוד יחד עם ישראל, להשיג שלום אמיתי, יציב, בין ישראל ושכונתנו. אתה יודע, אני הגעתי לוושינגטון כשבנימין נתניהו היה ראש ממשלה בפעם הראשונה. והיחסים בינו לבין קלינטון היו מאוד מאוד מתוחים. אם אתה תקלע למצב כזה, איך אתה מתכוון להפשיר יחסים בין ראש ממשלה לבין נשיא אמריקני? קודם כל, אפילו בין בני ברית הכי טובים בעולם, תמיד יש חילוקי דעות, מדי פעם יש גם מתחים. היחסים בין ארצות הברית וישראל הם כל כך עמוקים וכל כך מושרשים וכל כך חזקים, שאפילו בתקופות של מתח אפשר לקשר, אפשר להביא דעות בצורה כנה ואמיתית. ואני חושב כאיש אישי שמכיר את ישראל, שמכיר ארצות הברית, אני יכול לעזור לגשר בין איזשהו פערים שיפערו ביחסים בינינו. עכשיו, ראיתי היום, בידיעות אחרונות, הופיעה איזושהי ידיעה, הופיעה איזושהי כתבה שמזכירה איזשהו מאמר שאתה כתבת במהלך הקמפיין, שטוען שאתה הבעת עמדה בעד מקיין ונגד אובמה. אין שחר לטענה כזאת. אכן כתבתי מאמר כזה, מאמר אקדמי לחלוטין, אשר ניצח את העמדות של שני מועמדים. בכל מה שנוגע לתהליך השלום, למלחמה נגד טרור, עמדות המועמדים הרפובליקני וגם הדמוקרטי כלפי איראן וסוריה, ולא הבאתי שום דעה בעד מועמד זה או אחר. האם אתה היית סבור שמבחינת ישראל מקיין עדיף על אובמה? לא. לחלוטין לא. לחלוטין לא. מבחינת אקדמית, אני ראיתי שני מועמדים בעלי עמדות בממצאים אחרים לגמרי, שונים ממש בצורה משמעותית, וכל דרך בעלת משמעות והשלכות שונות לגבי עתידה של ישראל. ישראל צריכה להיות מודאגת מברק אובמה? לא חושב, בפירוש לא. איך אתה רואה את הממשל שלו? אני חושב שזה ממשל מעניין, מוכשר. אני חושב סביב הנשיא הוקם צוות של אנשים בעלי כישרונות מרשימים ביותר. ואני חושב שהנשיא עצמו הקדיש, ואני מצטט אותו, שהמערכת יחסים בין ארצות הברית וישראל הם קדושים בעיניו. הוא הביא את הערצתו, אהבתו למדינת ישראל ותמיכה בלתי מסויגת בביטחונה של ישראל, ובזה אני בטוח. אתה רואה אפשרות בתקופת ממשלו של אובמה להגיע להסכם עם הפלסטינים, עם הסורים? אני חושב שמדינת ישראל, ממשלת ישראל, תאחוז בכל יד המושטת עליה לשלום בצורה אמיתית. ואם מדובר על שלום אמיתית, אפשר להגיע אליה. זאת אומרת, זה אפשרי? אפשרי. אפשרי גם בהרכב הנוכחי של ממשלת ישראל. אפשרי. ובאפשרות שבצד השני, כמעט אולי באופן ודאי, אין פרטנר בעצם לדון איתו על שלום. ראש הממשלה אמר לעצמו שהוא וממשלתו, הרי הם פרטנר רציניים לשלום. אכן אני חושב, אני בטוח, שאפשר להשיג את השלום.